safety. Okay, everybody need the money, but not money might have here. Okay, it's be like good, okay. Thank you.
I don't like reggae. Oh no. לוקח את הקרית שלו, לא נותן לאף אחד. יושב ליד החלון, גם שזה לא המקום שלו, עם הקרית, ולא משחרר. עכשיו, אתה בא לשים עליו את הראש, שיהיה לך, שלא יתופס לך הצבא. עכשיו אתה מלמד גב, כואב זה. שום דבר, הוא מסלק אותך. הוא לא נותן לך. כמו חדש התיקון יצא. ביזיון, בן אדם. גלשנים הגיעו, הגענו, אפשר לעשות סשן ערב. We'll be right back.